אוקיי, let's shoot. מהממה. רגע שנייה, אני יכולה להגיד קודם משהו? What? I want to say something. אוקיי. אוקיי. אז עכשיו, ככה, כשכולנו כאן, אז חלקכם בטח שמעו את השמועות. יני ועומו, אני ראשון. אולי, סתם. פשוט אנחנו יודעים שיש דיבור על זה שזה הקטלוג האחרון שלנו, להני. אז רק רצינו שתדעו שמבחינתנו אלו ממש בשורות טובות, ושהכי חשוב זה שהיה לנו מדהים לעבוד איתכם. גם איתכם. וואלה. תודה, שלומת. אז באמת, זה היו 5 שנים... הורסות. נכון? בקיצור, תודה רבה.